תודה. משהו אחד ששכחתי לציין וראוי שיצוין פה, אנחנו בהכנתו של הכנס הזה, שאני חייבת להגיד שהתארגן מאוד מהר באמת, פנינו כמובן אל חברות האנרגיה, הם בעלי עניין ובעלי תפקיד בכל הדיון הזה, פנינו לרובן, כולן, גם לים תטיס, גם לנובל אנרג'י וגם פנינו לתשובה ולמשרדו באופן ישיר. משיקולים שאינם ידועים לנו, הם בחרו לא להגיע. עד היום בבוקר למעשה הם אמרו לנו שהם עוד בודקים אם זה מתאים להם בלוחות הזמנים שלהם. אנחנו באמת מצירים על זה, אני לא אומרת את זה לא בציניות ולא בשום צורה אחרת, אנחנו מצירים על זה. אני חושבת שזה היה מוסיף לדיון בצורה מאוד מאוד משמעותית וחבל לנו. אני חושבת שראוי שהדבר יהיה ידוע. תודה.